ניהול ידע. שני, אני לא יודע מה לעשות, אני לא צריך להתמודד עם כל הידע הזה. כל המידע שיש לי על המחשב, בראש, בשיעורים, אני קורס, מה עושים? וואי, אתה יודע שאני בן אדם האחרון שאתה צריך לשאול את הדברים האלה. 4 שנים אני לא יודעת איך הגעתי לסמסטר הזה. 4 שנים, אין לנו את הכלים להתמודד עם כל המידע הזה. מה עושים? אנחנו מצלמות... היי, מה העניינים? אני הולך קצת אחורה לפריים, אני לא הולך לעשות לפריים. מה העניינים? תגידו, בנות, איך אתן מנהלות את הידע שלכן? ביומן? כמו יומן? של פעם כזה, עם נייר? ואת? ואת חופית? אני לא מנהלת יומן, זה בעיה. הכל בראש? אני זוכרת את הכל, כל הסיכומים, כל המחברות, כל המצגות, הכל בראש? כן. ממש קומפיוטר. ממש איש הגשם. אבל מדי פעם אני ממש איש הגשם. אני כזה, אוקיי, מחר יש לי 1, 2, ככה, צריך כל הזמן להזכיר לעצמך, זה מעייף, אבל כן. כי אני לא זוכרת לפתוח את היומן, זאת הבעיה. צריכה יומן שיזכיר לך לפתוח את היומן. והיא קפאה בכלל. אבל יש לך אייפון, את לא שמת את דברים לאייפון? יש לי טלפון. אני כלום באייפון. וחומר לימודים. יש לי מחברת אחת כללית להכל. ונגיד עכשיו יש לכם מבחן או עבודה, מה עושים? מה אתם עושים? אני מצלמת. מישהו יותר אחראי ממני. אבל יש כל מיני אתרים שאת יכולה פשוט להוריד את זה, למה את צריכה לצלם? טוב, אתם רשמית חיות לפני 2000 שנה. תודה לכם. וכל אחד יגיד איך הוא מנהל את הידע שלו. בוא נשב החבר'ה שלא רוצים. מה אתה, כל אחד איך מנהל את הידע שלו? שנייה, משפט. יאללה, נו, אז תזרמו. לא יודעת, אתה? לא יודע. את? אני אגיד לך, קבצים במחשב, זה ניהול ידע. סבבה, יש מלא דרכים. אז מה השאלה? איך אתם משתמשים? מה, יוניקלאס, FTP קבוצתי? אני אישית משתמש במודל. לא, באמת. יש לי מזכירה, היא עושה לי כל הדברים האלה, זאת שכי המזכירה שלי, היא מגנת לי כל הידע. זה אחלה ניהול ידע. בפודקאסט שלנו, מה שהיה לנו... נו, מה איתך? אמרת שתסגור לי את העניינים פה. אני יוצא עם 2 בנות במקביל, ואני צריך לנהל את הידע. אוקיי, איך אתה עושה את זה? איפה היא נמצאת? כדי שלא יתפרשו באיזה טכנולוגיות אתה משתמש? בטכנולוגיית האייפון. פייסבוק. אני בודק בטוויטר, אני בודק... שמת להם צ'יפ? כן, יש להם GPS. יש להם איתורן שמתי. או, מתחת לכיפה. וזהו, וזה, אתה יודע, אם ניהול ידע לא יהיה נכון, יקרה, לא נעים. מרב המאמצים על איך אתם מנהלות את הידע שלכם. וואי, מנהלות ניהול ידע יש לנו? כאילו... כן. אוקיי. איך אנחנו מנהלות את הידע? שאלה נורא כללית. יש לכם מלא ידע, אני רואה. יש לנו מלא ידע. אני רואה עליכם. איך ננהל אותו? איך אתם מנהלים אותו? תמיד ננהל אותו בצורה הטובה ביותר. מה זה אומר? באיזה כלים אתם משתמשות? טכנולוגיות בעיקר. אתם או מאלה שבדרך כלל מורידות? אני כותבים. מצלמות... פחות מצלמים. לא, יש הרצאות שאני לא כותבת. ונגיד, כאילו, אתם משתמשות ב... לא יודע... דרופבוקסים ו... במה? לא, דרופבוקס אתם לא משתמשות. לא. גוגל דוקס. אנחנו לא, אבל הם משתמשים במחלקה ואז כזה מדי פעם זה מגיע להם. אתר מחלקתי, אתר קבוצתי. יש יוניקלאס. יוצא לכם להשתמש בו. באמת, הפייסבוק הוא... הפעילות המרכזית. בפייסבוק? אתם משתמשות בפייסבוק בשביל זה? בשביל ניהול ידע... כל הידע עובר אצלנו בפייסבוק. הכל עובר בפייסבוק, יש גם את היוניקלאס, כאילו ששם מעלים את כל הדברים וכל ה... כן, כל שיעורי בית. מגניב? מגניב, לא? כן. אתם חושבות ש... FTP, משהו... אתם חושבות שזה מנהלות אותו אבל כמו שצריך? כאילו יוצא לכם שאתם נתקעות לפני מבחנים וחסר לכם דברים? באמת שלא, המחלקה שלנו משוגעים. באיזה קטע? אין מצב שיש משהו והוא לא מגיע לכולם באיזושהי צורה.
אז איך הוא מגיע? יש כאילו... לנו איזה 4 חבר'ה שמחרים על היוניקלאס, והם מביאים שנים קודמות. אז היוניקלאס בעצם? היוניקלאס. ובפייסבוק גם אתם משתפים? בפייסבוק כל דבר חדש שיש, אז מודיעים. יש ביוניקלאס, לא. אבל תכלס זה ביוניקלאס הרוב. כן. אוקיי. היה לנו גם פורטל כזה, שנה שעברה. איזה פורטל? של האגודה כאילו. פורטל כיתתי. היה כזה דבר? של האגודה? היה, כן, אבל זה לא ממש... לא תפס? למה הוא לא תפס? מה היה בו לא טוב? סתם. סתם לא השקיעו ביותר מדי... את לא השקעת בו? אני לא, פחות. לא היה מישהו כאילו ינהל אותו כמו שצריך? פחות, כן. שנה פשוט איזה 4 אנשים רציניים כזה. ממש לקחו את זה על עצמם. אחלה. נראה לי שחקנו שאפשר לשחות. תודה רבה בנות. ניהול ידע